היי לכולם, אני עושה מלא סרטונים של טוקבוקה, אבל בא לי גם לגלות לכם דברים בטוקבוקה. טוב, קודם כל נתחיל ביהלום. טאדאן! יהלום. יש עוד הרבה יהלומים, אוקיי? ולמי שיש גם את החלק השני, מצוין. כי יש כאן, אם אתם פותחים את העץ, צ'קימני! איזה חמוד הוא. טוב, נסגור את העץ. יופי. עכשיו נלך. טוב, עכשיו גם פה יש יהלום, אז בואו ניכנס. טוב, אז אם אתם הולכים ממש לפה, שזה כבר החלק השני, כלומר שיש כאן את המופע, ועכשיו זה כאילו פה. פותחים את המסרק, את המברשת, יהלום! טוב, אז בואו נחזיר כי נצטרך אותו. אוקיי? ובואו נצא. טוב, אז עכשיו נעבור למשהו שלא בדיוק אין לכם, אבל למי שיש, אז זה בשבילכם. הדבר הזה. וגם אחרי זה נעבור גם לבית ספר. טוב, אז אתם זוכרות שזה במקום ראשון. אוקיי. אז זה הדבר. שנייה, תגידי כאילו קצת, כן. אוקיי, יש גם חנות כמו בגדים כזה, בגד ים, אני לוקחת מפה מלא בגדים, כמו למשל זה וזה וזה. טוב, אז בואו נעבור. כאן יש כמובן שירותים. אוקיי, מוכנים? כאן זה כמו דבר כזה כושר, אבל אם אתם הולכים לצים פה, טאדאן, צ'קימני. הוא גם יכול לשחק כמו טניס כזה, ויש לו גם, שנייה, הנה, שזה גם יכול להיפתח, והנה צ'קימני גם עושה ספורט. טוב, אז בואו נחזיר את הצ'קימני. טוב, ובואו נעלה לקומה 2. אוקיי, אז עלינו לקומה 2, ויש כאן הרבה דברים. טוב, אז בואו נעשה את זה. מורידים אחד, כי אני לא רוצה שזה יהפוך לי הנה. אוקיי, זה שמצאתם את זה, שים את זה שנייה על הספסל, כדי שאני אוכל להחזיר את זה. מעולה. אז אני מביאה את הגבר הזה. יודעת שהוא לא נראה משהו? ותחזיק. מעולה. הוא עכשיו הולך. עד הסוף. וזה המקום שצריכים להגיע. לא, אל תשחק. אוקיי. יש כאן פרחים, וגם פה יש פרחים. תפתח. יש לו רעיון. נו כבר. אוקיי, אז הצלחנו לפתוח, כמובן, וזה הסדר של הפרחים. אז אלה הפרחים, ואלה הפרחים האלה. אומרים לנו למטה, למעלה,
טאדה, זה מה שנפתח לכם. עוד צ'קימני. ועוד בגדים ים. טוב, בא לי לשנות את הסדר. בשביל שאף אחד לא ידע שזה פה. צ'קימני הולך. טוב, לא באתי להזיז את זה ככה בטלפון. זהו, עד הקיוסט. אתם יודעים שכאן כבר אין כלום. ולסגור. טוב, לא נורא. שאם אני לא אזכור, לפחות יהיה לי לא סרטונים. טוב, סיימנו כאן. נעבור. טוב, אז בואו נקרא שלישית שנייה. שכחתי איזה צוד קטן. הנה, הגענו לקומה שלישית. הפעם נותנת לחברה שלי להציג. יאללה. ויש גם בדיוק מה עם הג'סי? הנה ג'סי. אוקיי, נכנסנו לבית ספר. זה הבית ספר. יש מורה די סקנה. טוב, הסוד הוא שצריכים להרים את שתי הדפים. אני לא אזרוק אותם. לוחצים. יש כאן תפוח. צ'קימני לומד. ואת הדבר הזוהר הזה. כל מי שצריך אותו, בשמחה עזרתי לכם. אוקיי, הנה נשים אותו. וגם פה יש עוד קטני. אוקיי, כאן יש, אם אתה פותח את זה, יש כאן מלא דברים. בואו נסגור את זה. ומוכנים? כספת עם מלא תעודות. נחזיר את השבלול. אוקיי. נכנסים לבית ספר הזה. יותר נכון קיוסק. אני נותנת לחברה שלי לעשות את זה. טוב, אני שומעת פתאום רק את המעברר. הנה, הקיר השלישי. וטרם. כאן צריכים לשים את אלו. כן. את הירוק של הקלוצת. כן, הכל פיקס. טוב, אז בואו נסדר פה. כנראה שאתם מסודר לי את הקבוקה. I didn't love Christmas. תן לי. מה? משעמם לי, בא לי קצת לשנייה. וחכו. אם אתם הולכים לפה, רוצים את השמן הזה, יהיה לכם פה את הכחול. טובש? ובוא נצא.